פרופסור חיים נותם, בוקר טוב לך אדוני. בוקר מצוין לכם. קרדיולוג וממקימי כנס החדשנות בקרדיולוגיה, ולצדך פרופסור רפי ביאר, גם קרדיולוג וגם ממקימי כנס החדשנות, יש לומר, וגם יו"ר מרכז ההשתלות הלאומי. אז רבותיי, עברה שנה, נפגשנו כבר לפני שנה, ועוד פעם מתכנסים. אז מה חדש? משהו התחדש בשנה אחת? המון דברים מתחדשים. העולם עובר מהפכה, מהפכה דיגיטלית, מהפכה רובוטית, ואנחנו בישראל חלק מהמהפכה הזאת, ואנחנו מביאים את ניצני המהפכה הזאת לעולם. פרופסור ביאר, דיברנו באמת על הכנס שהיה רק לפני שנה, כבר עברה שנה, הרבה השתנה. מה למשל, איך הטכנולוגיה ממשיכה לקדם את עולם הקרדיולוגיה? ראשית, תחום אדיר שמתפתח, תחום של רפואה דיגיטלית, דיגיטל אלף, כולם מתחברים למהפכה הזאת. דרך אגב, ביום הראשון של הכינוס זה היום של המהפכה הדיגיטלית. מי שלא יבוא לשם יפסיד את הדברים הכי מרתקים שיש בכינוס בתחום הדיגיטלי. לפרופסור לוטן יש דוגמאות, אבל לא רק שם, יש חידושים אחרים. כשאתה אומר, אגב, דיגיטלי, אתה מתכוון לדאטה? אתה אומר התקדמות בתחום הדאטה? דאטה, ניטור, הכל. דיגיטלי זה כל מה שקשור במחשוב ובאנליזה, אם זה דאטה, אם זה ענן, אם זה שעון, אם זה... בצורת איסוף הנתונים. זהו, ביג דאטה של הגוף שלנו. ביג דאטה, למשל, השעון הזה, שאני עונד אותו כרגע, הוא שעון מהפכני, כי הוא לוקח את כל היכולות שלנו בבית החולים, בניטור של דופק, לחץ דם, נשימה, חום, ומביא את זה הביתה ברמה של בית חולים. זה שעון שונה ממה שאנחנו רגילים? שעון שונה, זה שעון שונה לחלוטין. זה שעון שנותן המון המון פרמטרים, ברמת דיוק של 99%. זה כל הזמן מנותר, הגוף שלך כרגע מנותר. כל הזמן מנותר, 24/7, וחולים שיש להם הפרעות קצב, הפרעות נוספות, יכולים להיות שקטים ומנותרים, כל האינפורמציה הולכת לענן, ואם יש בעיה, מטרים לרופא, כך שאתה בעצם יכול להיות ברמת ניטור של בית חולים אצלך בבית. הזכרנו רפואה דיגיטלית, ואנחנו כל הזמן מדברים גם על אינטליגנציה מלאכותית. אנחנו רואים שאנחנו ממשיכים להתקדם בעבר ההבנה הזאת? חד משמעית. היום, גם ברדיולוגיה, המחשב יזהה יותר נכון את האקס-ריי מאשר הרופא. המחשב יזהה סטרוק דרך צילום פנים של אנשים. זה פשוט מאוד מדהים עד כמה אינטליגנציה מלאכותית משתפרת, וזה... אגב, כל הטכנולוגיה הזאת נכנסת מהר גם לתוך הסיסטם, או שלוקח שנים, כן, תקציב? היא נכנסת יחסית מהר, אבל לוקח את הזמן, את הוולידציה שלה, צריך לראות שזה עובר. כמו שאמר פרופסור ביאר, המחשוב הוא הרבה יותר מהיר מאשר אנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים לאבד כמה תמונות במוח, המחשב יכול 100,000 תמונות בשנייה. כך שאנחנו יכולים לקבל תשובות מאוד מהימנות, מאוד מדויקות, בפרק זמן מאוד קצר, במיוחד במצבים שהם קריטיים לחיים. בואו נדבר באמת, כן. זהו, הבאתם קצת על ציוד. על המיצגים. מה הבאתם? פרופסור ביאר, התחלת להראות, אז בואו נתחיל איתך. מדובר כאן בחברה ישראלית, פארגייט, שצמחה כחברת חממה. דרך אגב, יש פעילות אדירה דרך חממות בישראל, חממה בנצרת, שהם כבר עזבו את החממה, אבל מה שהם עושים, מטפלים באי-ספיקת לב. באי-ספיקת לב מצברים נוזלים בגוף האדם. איך מטפלים בזה? משתילים בבטן סליל, שאתם רואים אותו כאן בלבן. הסליל מופעל על ידי משאבה ויוצר בו תת לחץ. תת לחץ שואב את הנוזלים מתוך הבטן ומעביר אותם ישירות לכיס השתן. כך שלמעשה כל המערכת הזה מושתלת, זה יכול להוציא מספר מאות של נוזלים של סיסי ליום, וזה יכול לטפל בהצטברות הנוזלים של אי ספיקת לב. זה מדהים, כי זה אחת הבעיות, אם אני לא טועה, אחת הבעיות המרכזיות של אנשים עם אי ספיקת לב, זו הצטברות הנוזלים, ואז הם נאלצים להתאשפז ולקבל משתנים וכל מיני... יפה מאוד, ו-25% מהאשפוזים החוזרים הם בגלל אי ספיקת לב. וזה רעיון אדיר של רופא צעיר, יאיר פלט, שלמעשה חבר יחד עם ניתאי, כבר עושים את זה, כבר משתמשים בזה, כבר מציעים את זה לפציינטים או שעוד לא? זה עדיין בניסויים בחיות. בניגוד לדיגיטל, זה לוקח שנים רבות עד שזה מקבל אישור. טוב, זה לפתוח, זה להכניס, זה חודרני. טוב, מקבל FDA, תהליך ארוך. ואתה, פרופסור לוטן, מה הבאת לנו? היתרון הגדול של ישראל זה באמת החשיבה מחוץ לקופסה וכמות חברות סטארט-אפ שמושכות לפה את כל העולם, כי כולם מגיעים לפה מיפן, מסין, מהודו ומארצות הברית. לראות חידושים שבאמת אף אחד לא חשב עליהם, כמו החידוש הזה למשל, שזה קטטר, צנתר, שנכנס דרך כלי אדם ויכול להגיע לכל מקום בגוף, והצנתר הזה יכול, אפשר לשנות את הזווית שלו, אם אפשר להתקרב, ולראות את זה, באמצעות השלט שאתה מחזיק בשליטה, באמצעות שליטה מרחוק, והרעיון שלנו זה לקחת את זה לתחום הרובוטי, ובעצם יהיה אפשרות לצנתר חולים בצנתורי מוח מסובכים מרחוק. תוכל לשבת פה באולפן
ולצנתר חולה שנמצא 1,000 קילומטר, ואם יש לנו מצב של חולה עם חסימה דחופה בכלי דם במוח, סטרוק, נוכל לטפל בו מרחוק. זה מהפכה רובוטית שנכנסת במקביל למהפכה הדיגיטלית, וחלק מהחברות הישראליות, זה במקרה חברת בנדיט ישראלית, זה חברת קרדיאקסנס, הרבה מאוד חברות שיציגו בכנס ICI, דברים פורצי דרך. מדהים. וכל הדברים האלה בעצם הולכים לשפר את איכות החיים של המטופלים מן הסתם. גם להציל חיים. וגם להציל להם את החיים אולי. להציל יותר. חיים, לשפר איכות חיים, ולתת טיפול הרבה יותר בזמן. המהפכה הדיגיטלית גם מאפשרת לנו לעקוב ולנטר אחרי החולים הרבה יותר מוקדם. החלק החשוב בנוסף לזה זה החלק המניעתי. אנחנו יכולים למנוע הרבה מאוד מהאשפוזים החוזרים היום על ידי מניעה וניטור נכון בבית, נוכל לתת טיפול יותר טוב, וגם כשיגיעו לבית חולים, טיפול הרבה יותר טוב. רבותיי הפרופסורים, הכנס מתי? רק נזכיר למען הצופים. הכנס ביום ראשון הקרוב, 8-10 באינטרקונטיננטל בתל אביב, ואני יכול להגיד לכם, זה מנוע צמיחה תעשייתי של מדינת ישראל בתחום הרפואה והקרדיולוגיה, 24 שנה כבר. רבותיי, אני מאוד מודה לכם, אני אתן קפיצה. בשמחה, ואתה תלמד הרבה מאוד דברים, ויותר מזה, תהיה גאה במקום שלנו כישראלים, בתעשייה הבינלאומית. תודה רבה.